כמה פעמים הצבנו לעצמנו יעדים, אמרנו, זהו, אני הולך עכשיו לעשות את זה, ובגדול, ולהצליח, ואז... כל האוויר יורד מהמפרשים. לא מצליחים להגיע. אחד הדברים שמונעים איתנו להגיע ליעדים, זה תפסת מרובה, לא תפסת. היסוד הזה נלמד בפרשת השבוע. אומרת התורה לגבי ארץ ישראל, אומרת התורה, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא, מראשית השנה ועד אחרית שנה. יש תמיהה על הפסוק שכתוב מראשית השנה עם ה' הידוע ועד אחרית שנה בלי ה' הידוע. ולכאורה צריך להיות הקבלה. או שאני אומר מראשית השנה עד אחרית השנה, או שאני אומר מראשית שנה עד אחרית שנה. מדוע אני אומר מראשית השנה עד אחרית שנה? אומר הרבי מסילת נר יסוד מאוד מאוד גדול. אנחנו נמצאים לקראת הימים הנוראים, לקראת השנה החדשה שתבוא עלינו לטובה. אנחנו יודעים שמאוד מאוד ממליצים רבותינו לאדם שיקח על עצמו איזה קבלה לשנה החדשה. להגיד לקדוש ברוך הוא, משתלם לך לתת לי עוד שנה. למה? כי אני הולך להקפיד על א', ב' או ג'. אז מאוד מאוד התפלאתי תמיד כל השנים שהיו גדולי הדור, אומרים לנו, קח משהו קטן אחד. תברך ברכת מזון מתוך סידור. מה ברכת מזון? נו. אין משהו קבלה שתצדיק. אני עכשיו הולך ללמוד כל יום במקום 3 שעות, ללמוד 5 שעות. אני עכשיו הולכת בצניעות גמורה. או כל נושא אחר שאנחנו רוצים להרגיש טוב עם עצמנו, לא מתוך מקום של שקר חלילה, אולי מתוך מקום של תמימות או רצון אז לעשות רצון הקדוש ברוך הוא. אבל תפסת מרובה, לא תפסת. כלומר, בתחילת השנה מתחילים עם לא ההתלהבות, עם לא המרץ, מראשית השנה. תדע לך, ריבונו של עולם, השנה הזאת זה השנה. זה יוכל להיות שנה עוצמתית, מדהימה, השנה. מגיעים לסוף השנה, נו, איך הייתה השנה? הייתה השנה? לא, אז מה הייתה? שנה. שנה. לא, לא כל כך הצלחתי מה שחשבתי. כדי שהשנה תתחיל השנה, ותסתיים השנה, נלך לפי הצעת רבותינו. תפסת מרובה או תפסת. קח לך דבר קטן, קחי לך דבר קטן, אפילו כמה דברים קטנים, אבל לעבוד בשיטתיות לאט לאט. קח לך קבלה אחת, אני מקבל על עצמי, כל יום לדבר עם הקדוש ברוך הוא 5 דקות. לפני קריאת שמע של המיטה, לדבר, להשיח לפי תומי 5 דקות. זהו, אל תקבל כלום מעבר. דבר עם הקדוש ברוך הוא 5 דקות כל יום במשך חודש. הסלחת? התמדת? התחברת לקדוש ברוך הוא? תמשיך עוד קבלה. להגיד קריאת שמע על המיטה מתוך הכתוב. לא בדרך למיטה הולך וממלמל קריאת שמע, לא. שב בסלון, בחדר, קח סידור, קחי סידור, להגיד קריאת שמע מתוך הכתב. התמדתם חודש שלם, בלי לכאן ולכאן, מצוין, קחו עוד קבלה. ועוד קבלה, לאט לאט, קומץ על יד ירבה. מה שאין כי אם אדם לוקח איזה קבלה גדולה, ולא תמיד מצליחים, רוב הפעמים לא מצליחים. לכן העבודה ההדרגתית, זו העבודה הנכונה, לצעוד אט אט ולעלות מעלה מעלה, במסילות העולות בית אל, על ידי עבודה תמידית, עקבית, ואדם מבחן את עצמו. האם זה נכון עבורי? האם אני מצליח? האם טוב לי עם זה? שלם עם זה? גם אם זה קשה, זה מספק אותי? אני בדרך הנכונה. עוד שלב, ועוד שלב, ועוד שלב. ואז מרגיל למקום שהשנה מתחילה השנה עם הקבלות, וגם מסתיימת השנה. למה? כי הצלחתי לעמוד במה שהתוויתי לעצמי, כי הלכתי לאט לאט ובטוח. שנזכה בעזרת השם תמיד להתעלות מעלה כמה שיותר, אבל בצורה עקבית, בצורה מבוקרת, מתוך מקום שכל צעד יהיה נחת לקדוש ברוך הוא, יוביל אותי למקום גבוה יותר, למקום של אמונה, של שמחה בעבודת השם, ונזכה בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא גזור עלינו שנה טובה ומבורכת בכל שנה ושנה. אמן כן יהי רצון.